מהכי קטנים ועד הכי גדולים. הראשון שנמצא איתנו פה זה יואבי, ואחריו יש לנו פה כמה ילדים שמגדלים חיות באופן פרטי. אחת מהם זאת שייקה. את מה את מגדלת? זיוי, סליחה. את מה את מגדלת? אוקיי. ביחד לבד או ביחד עם עוד מישהו? עוד מישהו. עם מי? עם זה. עם? איך קוראים לך? איתי. מה אתה מגדל? אוגרים. איך קוראים להם? פטל, סטיב, מאיה ויסמין. והם אוהבים אותך? כן. השמש כתר וזרה ובנפרים כמה הם נשנה כבר על פני הגלים שפו מגל את ראשית הקצין את ראשית הקצין בלב יוקדת ורגלינו גישו אור כך נדרוך אדמת מולדת ונשאיר אותו מזלור השירה ברוד זורמת על גלים וכאיות בחזינו עוד פועמת הקריאה פתאום לחיות ממקף מועדון כדורגל אמיר, זה פרויקט משותף של הורים של ילדים שרץ כבר 3 שנים. הניצחון זה אחד החלקים החשובים, אבל לא הכי חשוב בכל הפרויקט הזה. מריצים אותו הורים בהתנדבות וילדים שמתנדבים להגיע ולשמור על הכללים והחוקים שאנחנו מדריכים אותם. ובסך הכל פרויקט מאוד יפה שרץ יפה, וצריך להודות לג'פרי שמכונה ג'רי בטעות, ולאדי הבן של הכהן הגדול, ומואיז הפוטה, ואני, והורים חדשים שירצו להצטרף מכיתות א' עד ו' מוזמנים, ובועז כמובן שלא נמצא איתנו היום.
חג ביקורים שמח לכולם, ובמיוחד לכל החבורה הנהדרת העושה פלאות עם טיחוח כפול, קומפוסט ורסק גזם תוצרת אמיר, זרעים, שתילים, תפוחי אדמה, ברוקולי ופטרוזיליה, טרת טורקי וניו זילנדי, מנגולד ירוק ואדום, חצילים ועגבניות ושלל צמחי תבלין. דווקא במעמד זה, א' אני מנצל את קריאתי הנרגשת לאור האירוע המדהים שהופק כאן. זה הזמן להחלפת המקל. מאירה בעמית. התרבות קורא לך להפעיל חצי קיבוץ, אפילו עליי זה גדול. הספורט בקיבוצנו חוגג, פורח, כי חז"לנו, ככל שיענו אותנו, כן ירבה וכן יפרוץ. בספורט האישי, החובבנות אט-אט נהפכת לסופר מקצוענות. רוכבי האופניים חורשים את שבילי הגליל המדהימים, ואף מעבר להרי החושך. חזק ואמץ. רצי הכבישים ושבילי האפר בשדות אמיר המוריקים, אתם עלו והמשיכו. אנשי הטריאטלון על גבול הברזל, תשמרו לנו על הנפיד שלא ייכבה לעולם. חוגי ה-TRX והפילאטיס בהנהגת מורן שלום תופסים תאוצה בלתי נפסקת, השמיים הם הגבול. ואיך אפשר בלי צועדי הכפר הגלובלי שלנו שמקיפים את חומת יריחו הבלתי ניתנת להפלה. ואחרונים, כרגיל, קבוצת הכדורגל של הילדים, אלופי הגליל והבוגרים, מכת רגל שמעולם לא נסליחה, כמיטב המסורת של אמיר. בכדורסל חגיגה, שניים מטובי בנינו, זיו ורז, שמושכים בחוטים של הפועל גליל עליון המשתקמת בליגה הלאומית, בתקווה מחודשת לעלייה לליגת על. שם נמצאת אחותה הבכירה גלבוע גליל, שזכתה לא מכבר בגביע אלופת הליגה הבלקנית, בניצוחו של עורך וכותב מפה לבנה בעיתון המקומי אמיר קיבוצנו. גם קבוצת הכדורסל המקומית באמיר היא אלופת טורניר פימנטל של כל קיבוצי האזור בגליל ומחוץ לה. אז מי אמר שאמיר לא תוססת? שיקום. ואני קורא לכולכם, בואו בהמונכם לכאן לבנות ולהיבנות, כאן ועכשיו, כנאמר, הטובים לטייס והטובות לטייסים. ואנחנו אמיר, חיל האוויר של המדינה שלנו. ואולי כדי להדגיש, פה באמיר יש הכל מכל, סקוש ושחמט ושני מגרשי כדורגל, חיצוני ופנימי עם תאורה, אולם ספורט, טניס בהשתקמות. טניס בהשתקמות, אני מדגיש, חדר פינג פונג, בריכת שחייה מפוארת, ועוד ידנו נטויה. בואו. שיילי אבן צור, בתם של מוטי וטובי, אחות של איה וליאם. תיקון ליאם. ליאם ברמי, בנם של יניב ומורגן, אח של ליה, נכד של ארז ואסתל מזרחי. ובכן, שיר קמרי, אני מקווה, האומנם אמרתי שם משפחה נכון? שיר? אייל, בנם של שי ורוני, נכד של מרים אייגר. אורי, בנם של נירית וגלעד, נכד של עליזה ואבנר איתן. ובכן, בסוגריים כתוב לנו, ייתכן ויגיעו. אז שמא הגיעו, אז ירדן, נכדה של דליה, נינה של אהרון, נינה, למה נינה? סליחה, טעות. נינה של אהרון והינדה רימרמן. היה והגיעה, נשמח לראותה פה, היה ולא.
נשמח לאחל לה מזל טוב גם. אז ניתן למחוא כפיים ליצירות פה, בשנה הבאה כנראה לא נהיה